שלום חברים יקרים, אנחנו בפרק האחרון בסדרה שלנו, יהיה פרק ספיישל, זה אושר, זה סמי ואני נתנאל. שלום. אוקיי, 3, 2, 1, גו! אושר מביא פה. שלום. לא. יש סמי! אושר! טוב אליכם? או שאתם באים לדרופ? ותזכרו חברים שיהיה גם את הסרט הזה. כן, פסט אנד קילר. תישארו מעודכנים וגם תנו לייק ותגובה בסרטונים. וסאב. גם דף בפייסבוק. בקרוב אנחנו גם רוצים סדרה חדשה. כן, עונה על 2. על סאמפ, כל חלק מהישראלים מכירים את זה. חלק, כמעט חצי מדינה. אף אחד לא מכיר את זה, בקושי, את האנטי. בקושי. אבל את הסאמפ כולם מכירים. כי אנחנו בדרופ פה מנסים לעשות... אבל זה לא אומר שאנחנו לא נמשיך את הסדרה ב-MTA. בוא נמשיך את זה. אבל כיתה 3. יש שנה 2. ומתישהו פשוט יימאס לנו. שזה לא יקרה אולי. סתם. ולמה אתם לא נותנים סאב? כן. אוי, אתם מתעללים בנו. מה זה, אתם טורפים בנו? אתם טורפים? כאילו איזה 200 צפיות בשתי דקות? יאללה, בוא נצעק על הצופים. סתם. כן, אל תצעק. אם זה באג, אני אספר. אם זה באג ביוטיוב שאי אפשר להירשם כמנוי, תכתבו לנו את זה. שימו גם אבל- זה 200 צפיות, כאילו, כל אחד לא יכול לעשות לנו את זה. מישהו יחשב. איזה אושר כאן, הנהג המשוגע, זה השם השני שלו גם. שתק, אתה משוגע. אני משוגע, בגלל שאני לאגר. אתם שמים משוגע. אני פרו. זה נועק. איזה דריפטי! טוב, לא כל כך יצא לי. פאק. יאללה, דריפטי! אותו יותר. כאן פה שמים אושר יותר דריף כנס. רגע. סמי? סמי? הוא לא זז. סמי? When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired